המלחמה כמובן מקשה מאוד, ולא רק המלחמה, בכלל עליית הריבית בשנה וחצי האחרונות מקשה מאוד על נושא התשלומים, תשלומי המשכנתא. נגיד עכשיו שלום לשמעון דנינו, בעלים של קבוצת אשראי מחדש. אהלן. היי, שני, ערב טוב. ערב טוב, טוב. עד כמה באמת גם, אתה יודע, גם המלחמה וגם עליית הריבית השפיעו בשנה וחצי האחרונות, אם אנחנו הולכים ככה לעליית הריבית הראשונה של הנגיד, ומאז גם נכנסנו אל תוך המלחמה, עד כמה זה משפיע על כל אותם רוכשים שלקחו משכנתא X ופתאום קיבלו איזושהי, אתה יודע, עלייה שלא ממש תוכננה מראש. משפיע מאוד, יותר משפיע בתיק האשראי מחוץ למשכנתא, זאת אומרת, המשכנתא הממוצעת עלתה נגיד בין 800 ל-1,200 שקל. יש הלוואות שהן מחוץ למשכנתא, שהבעייתיות שלהן היא הפריסה הנמוכה, כל מה שקרוי הלוואות לכל מטרה, שלוקחים לרכב, לחופשה, לריהוט, לסדר את המטבח וכו' וכו'. ההלוואות האלה הן בריביות שמראש הן היו הרבה יותר גבוהות בפער. אם הם היו 6, 7, 8%, היום אנחנו בסביבת ריבית שהפריים קפץ היא בין 12 ל-18%. זה משהו שמקשה מאוד על התזרים, ומאוד מקשה על ההחזר החודשי, ובעצם לקח סכום גדול משמעותי כל חודש מהכסף של המשפחה לממן דברים אחרים. מה שקורה בגדול, אנחנו מדברים על הלוואות שהן מחוץ למשכנתא, שבן אדם מתרגל לקחת הלוואות, מגיע ל-200-300 אלף שקל, הוא מוצא את עצמו בהחזרים חודשיים חוץ מהלוואה לדיור, ב-6,000, 7,000, 8,000, 10,000, בסכומים מטורפים. כן, אנחנו רואים את כל אלו, אתה יודע, שרצו להתפנק אחרי הקורונה ברכב חדש, וכל אותן ההלוואות שבאמת, אתה יודע, תשלומים לילדים, ללימודים, ותשלומים, כל כך הרבה תשלומים שאנחנו בעצם לוקחים להלוואה, ואז זה מצטבר לאיזשהו סכום שיכול להגיע לדו-ספרתי. את צודקת ב100%, ונגעת בדיוק בנקודה, אנחנו מדברים על הלוואות צרכניות שהן נועדו לקחת כדי לממן לייפסטייל. כן. לנסוע, לחזור, להגשים את כל החלומות שלנו. בסוף כל החלומות האלה מצטברים להלוואה אחת שלא תמיד יש אפשרות בכלל להחזיר אותה. נכון מאוד, ואני אגיד לך יותר מזה, שאני, בסופו של דבר מה שקורה זה הופך להיות דפוס של התנהגות. זה ממש ממש ממכר על סף מחלה, שאת מתרגלת לצרוך רק באמצעות הלוואות, עד שאת מבינה מה פגע בך, את עם 300, 400, 500 אלף הלוואות לכל מטרה חוץ מזה, וזה מצב מאוד מאוד מורכב ולא נעים. כן, טוב, בוא נדבר על פתרונות. אז כמובן יש את העניין של איחוד הלוואות, ויש את שיעבוד הנכס, ויש פתרון נוסף שהוא בעצם הפתרון סולו. נכון, אז נצלול מהר רק לאפשרויות. מי שיש לו נכס, הוא יכול פעם ראשונה לעשות מחזור של המשכנתא. זה אומר, אם המינוף מאפשר לי, אני יכול לקחת את ההלוואות ולדחוף אותם לתוך המשכנתא, להגדיל את סכום ההלוואה ולפרוס אותם מחדש. פעם שנייה, במידה והוא לא עומד בפרמטרים של הבנק, הוא יכול לקחת הלוואה חוץ-בנקאית, מה שנקרא משכנתא מדרגה שנייה, זה משכון נוסף על המשכון של הבנק. או הפתרון הנוסף השלישי שאנחנו באים איתו, זה הלוואת סולו, זה הלוואה לכל מטרה בשווי של 300-350 אלף שקל, בפריסה, בריבית נמוכה, פריסה עד 10 שנים, שהיא ללא קשר לנכס, וגם למי שאין נכס הוא יכול לקחת את ההלוואה הזאת בעצם. כן, בוא נדבר למי מתאים ולמי לא מתאים. שכירים, עסקים, מי לא מתאים, תראי, אם את בהליך פשיטת רגל, לא משנה את מי תביא, הבנק לא יעמיד לך אשראי. כמובן. אם את מוגבלת בכל הדבר הזה, אבל כל שאר הדברים, אפשר להתמודד, אפשר למצוא פתרונות, אפשר לתת הסברים שיניחו את דעתו של הבנק וכן להשיג אישור, גם במקרים של לקוחות מסוימים, ניסו לבד, ניסו בכל מיני חברות, ניסו מול הבנק ולא הצליחו. זה מאוד רחב, כל מקרה לגופו, אבל בגדול יש קהל מאוד מאוד רחב שכן אפשר לעזור לו ולצאת מהמצב הזה. כן, בוא נדבר קצת על הריביות. היום אנחנו מדברים בבנקים, בדרך כלל, על לקוחות שהם לא, אתה יודע, טריפל איי, לקוחות סבירים, אנחנו מדברים בריבית שהיא דו-ספרתית, זה 10, 11, 12, ויש בנקים שמרחיקים לכת לעולמות של גם 18%, ויש את זה, ועוד לא הגענו... זה מטורף. עוד לא הגענו לכרטיסי אשראי, זה מטורף, וזה מטורף, וזה מטורף, את צודקת. איך אנשים עומדים בזה? טוב, הם לא עומדים בזה, אנחנו רואים. בדיוק, יש שלב ששם הוא מגיע, שכל ההחזרים על ההלוואות הקודמות שלו, הם בגובה כל המשכורת שלו. זאת אומרת, המשכורת נכנסת, יוצאת, ועכשיו הוא צריך לחפש כסף כדי לממן רק את ההחזרים של ההלוואות הקודמות. אנחנו מדברים על 8,000, 10,000, כן. בסכומים מטורפים. כן, וכשאנחנו מדברים על פתרון, נניח כמו פתרון הסולו, אז קצת ככה על הריבית. כרגע... וכמה חוסכים, אני לא אומרת כמה חוסכים, כמה מצמצמים בחודש את ההחזר. אנחנו מצליחים להוריד את ההחזר החודשי בחצי, משהו בעולמות של 40-50%,
לווה שמשלם 7,800, 7,500, יוצא בצד השני עם 3,750, 4,200 בטווח הזה, שזה Game Change משמעותי עבורו. זה פריסה עד 10 שנים, זה ללא ביטחונות, זה ללא ערבים, רק חשוב לומר, ההלוואה הזאת היא לא לכל מטרה, היא כן הלוואת סולו ולא הלוואת הסדר שפוגעת ב-BDI, אבל המטרה שלה היא אחת, לחסות חבויות קודמות ולצאת לדרך חדשה. חשוב. טוב, כמובן, להתייעץ עם בעל מקצוע וכל מקרה לגופו. שמעון דנינו, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה שני, ערב טוב. ערב טוב.